חברה זו חברה מאוד ותיקה במשק הישראלי. היא הוקמה בשנת 38. השמה הראשוני בכלל היה אמגת, שבכלל היא יצרה מסריקים, קולבים, תחום הפלסטיק תמיד, אבל תחום אחר לגמרי. לאורך השנים החברה עברה מספר גלגולים, ובעצם היא הגיעה למה שהיא היום. היום היא החברה היחידה בארץ שמייצרת שפופרות לעולם המשקאות, שסגורים, שזה הפקקים לאותם שפופרות, ואנחנו מייצרים גם יריות לטובת עולם המחלבות, על מנת ליצור את כל המעדנים שאנחנו מכירים, גמדים, מילקי וכיוצא בזה. כל אזרח שפותח את המקרר ושותה קולה או שותה מים או שותה כל משקה מוגז אחר פוגש במוצרים שאנחנו ייצרנו. אנחנו עובדים מול כל חברות המשקאות בארץ וקשורים אליהם בקשר ישיר. מדובר פה בתעשייה שהיא מס פרודקשן. אנחנו מייצרים למעלה משני מיליארד פריטים בשנה. אנחנו מדברים על קצבים של בין 30,000 ל-120,000 פריטים בשעה. כל פקק שנע בקצב של בין 30 ל-120,000 בשעה מצולם ונבדק עם כל הפרמטרים המתבקשים על מנת לעמוד בתקני האיכות. היום המפעל של אמרז נמצא בגשר ראשון, במקום מרכזי במדינת ישראל, על שטח מאוד מאוד גדול, אבל הוא מפעל ישן. מה שקורה בימים אלה ממש, אנחנו התחלנו את עבודות הבנייה בצומת עד הלום, ואנחנו עתידים בשנה הקרובה להעתיק בעצם את כל מפעל ראשון לציון לאזור עד הלום. זה הולך להיות מפעל פולי אוטומטי, המון רובוטיקה, המון אוטומציה. עם מערכות טכנולוגיות ורובוטיות שיביאו אותנו למקומות שנוכל להתמודד בצורה טובה ומכובדת עם השוק העולמי, ולא להישאר בתחומי הארץ, אלא להרחיב את הפעילות שלנו כיצואנים. אמרז עברה בשנתיים האחרונות פשוט מהפכה. החלטה אסטרטגית על מנת להיות יעילים, על מנת להתעסק במה שאנחנו יודעים יותר טוב וטובים בו, הוחלט לסגור 5 מחלקות מתוך ה-8 שהיו, ולהישאר עם 3 מחלקות שבהן אנחנו מובילים בתחום, מובילים בטכנולוגיה, מובילים במומחיות, ויכולים להציד את החברה קדימה. זה באמת לא היה פשוט להיפטר מ-5 מחלקות ייצור, אבל אנחנו יכולים להגיד שניהלנו את זה באמת כמו פרויקט הדגל שלנו. דאגנו במהלך הפרויקט קודם כל העובדים שלנו. לכל העובדים מצאנו מקומות עבודה. לכל הלקוחות שלנו עזרנו למצוא ספקים חליפיים, יחד איתם כמובן. עזרנו לספק החליפי לקלוט את המוצרים כדי שאף לקוח במשק הישראלי לא ייתקע בלי מוצר על המדף. בתעשייה היום בארץ אנחנו חווים קושי רב בגיוס עובדים. יש נטייה ללכת לכותרת הייטק בגדול, שהיא הרבה יותר מפתה. למרות שגם בתעשייה המסורתית היום יש מערכות ממוחשבות, יש המון פעילות מחשובית ותוכנות שתומכות. זה לא רק לארוז ברמה הבסיסית, אלא ממש לעבוד מול מכונות שהן כולן ממוחשבות. התעשייה זה לב הליבה שלנו. ברוב מפעלי התעשייה אתה לא בורג קטן בתוך מערכת מאוד גדולה, אלא אתה בורג שמניע את גלגלי התעשייה. יש לך הרבה יותר חשיבות והרבה יותר ערך, ואתה יכול הרבה יותר לקדם ולהניע. חבר'ה, בואו לעבוד בתעשייה. זה אתגר, אבל זה נותן המון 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 סיפוק.